שלום לכם, כל הסגל האקדמי והמנהלי של אקדמיית גורדון. אני רוצה לברך אתכם על 70 שנים של פעילות, של עשייה למען מורי ישראל והחינוך בישראל. אין דבר יותר חשוב מלהכשיר את דור המורים של מדינת ישראל. אני יודע גם שהולכת להיות הופעה של דני סנדרסון, אז אני בטוח שתהנו הערב. אכן ערב משמח מאוד. ובנוסף אני רוצה לאחל לנשיא היוצא, יחזקאל טלר, ראשית, הרבה תודה על העשייה ובהצלחה בהמשך הדרך. ולנשיא הנכנס, יואל מנספלד, הרבה מאוד תקוות תלויות בך, אני בטוח שתממש אותם, שיהיה לך בהצלחה רבה. אז זהו, לכל החברים, לכל המדריכים, לכל המורים, לכל המרצים, תודה רבה על הכל, חזק ואמץ, שיהיה לכולנו שנה טובה ומתוקה.